אנחנו נדבר על עוד פתרון לפתור את הבעיה שבן אדם בעבודות שהוא עובד בשביל החבר שלו עבודה יותר קטנה, והחבר עובד בשבילו עבודה יותר גדולה, איך פותרים את הבעיה הזאת שלא יהיה בעיה של ריבית. ניקח דוגמה, בסוכות. יהודי יש לו מרפסת לעשות סוכה גדולה של 8 מטר, 9 מטר, והחבר שלו יש לו סוכה קטנה. ואם הוא יעזור לחבר שלו לבנות הסוכה קטנה, ואחרי זה החבר יעזור לו לבנות הסוכה גדולה שלו, יש בעיה של ריבית. וצריך לדעת, זה דבר מאוד שכיח. יש הרבה יישובים חדשים, שמגיעים הרבה צעירים לגור שם, ובן אדם צריך לעשות סוכה. סוכה לעשות אותו פעם ראשונה, זה מאוד קשה, צריך לחתוך את העצים ואת הסכך, את הקרשים. כאשר אומרים שאם שתיים עושים את זה ביחד, זה הרבה הרבה יותר קל אם אחד עושה את זה. זה כמעט בלתי אפשרי. בפרט לפעמים זה קומות גבוהים, זה אפילו מסוכן אולי שאחד עושה את זה לבד. אז חייבים לעשות את זה שתיים ביחד. אז איך הוא יבנה את הסוכה? אז מגיעים ליישובים חדשים. אפילו רוצה להביא איש מקצוע שיבנה לו, אין לו איש מקצוע במקומות האלו, גם אין לו כסף לשלם לאיש מקצוע. אז מה עושים כל אברכים בכל היישובים החדשים שיוצאים לגור בעיר חדשה, אז, או בשכונה חדשה, אז מסכמים ביניהם, אברכי כולל, אתה תעזור לבנות את הסוכה שלי, ואני אעזור לך לבנות את הסוכה שלך. ומה נעשה? אם אחד יש לו סוכה גדולה, והשני סוכה קטנה, איך הוא יסתדר? אז אם קודם כל יבנו את הסוכה הגדולה, לאחר מכן הסוכה הקטנה, אין בעיה של ריבית, כלומר זה לא פחות. קודם כל הוא בונה את הגדול, ואחרי זה הוא הקטן. אבל, אם זה יהיה הפוך, כי הגדול עוד לא מוכן עכשיו שיבנה את הסוכה שלו, או טכנית לא יסתדר, אז אומרים בואו קודם נבנה את הסוכה הקטנה, ולאחר מכן נבנה ביחד את הסוכה הגדולה, יש פה בעיה של ריבית. אז למעשה, יש פה פתרון נוסף חדש. שלפני שעוד החליטו מה בונים קודם, הגדול או הקטן, שקודם כל שתי השכנים האלו שרוצים ביניהם לסכם שאחד עוזר לשני לבנות את הסוכה, שיתחייבו ביניהם שאתה חייב לעזור לי לבנות את הסוכה שלי, ואני מחויב לעזור לבנות לך את הסוכה שלך. אנחנו מחויבים. ויש כבר התחייבות מחויבת בין הצדדים ששתיהם חייבים לעזור לשני לבנות את הסוכה. לאחר שיש כבר התחייבות, ואז יש חלוקה בהתחייבות, אז גם אם בפועל יצא שקודם כל בנה את הסוכה הקטנה ולאחר מכן הסוכה הגדולה, לכאורה זה אמור להיות ריבית, זה לא ריבית. כי הוא לא בונה לו את הסוכה הגדולה בשביל פירון שקודם הוא בנה לו את הסוכה הקטנה. הוא עושה את זה כי כבר הוא התחייב לבנות לו את הסוכה עוד לפני שידע שהוא יהיה קודם והוא יהיה לאחר מכן. הרי זה שיש לו את הדירה עם הסוכה הגדולה, והשני שיש לו הדירה עם הסוכה הקטנה. אז זה שיש לו הסוכה הקטנה, התחייב לסוכה הגדולה, לעשות לו את הסוכה הגדולה. עוד לפני שידעו שהוא יעשה רק לאחר מכן. גם אם הוא יעשה מראש, הוא יעזור לו לעשות סוכה גדולה, והוא יעזור לו לעשות סוכה קטנה. אז היות שכבר מחויבים הדדית אחד לשני, לבנות את הסוכה של השני ללא קשר, שהוא קודם כל, הוא היה הלווה, ואחרי זה הוא פורע, או בדיוק הפוך. אז גם במקרה שיצא ככה, שקודם כל הקטן מותר לגדול להחזיר לו גם סוכה גדולה, כי זה בעצם לא עבור פירעון החוב, רק עבור לעמוד במחויבות, עוד לפני שידעו שהוא בכלל יהיה עמל, וכי יכול להיות, כשהוא התחייב שאנחנו נזרים אחד לשני, יכל היה להיות, שקודם כל בונים את הגדול, ואז בעל הגדול הוא לא פורע, הפוך, הוא עמלווה, הוא לא הלווה. בשביל שבנו קודם את הקטן, אז הבעל הגדול הוא הפך להיות מצב שהוא מלווה, כי הוא עזר לבנות את הקטן, וקבל לאחר מכן את הגדול. אבל כשהתחייבו עדיין לא ידעו מי הראשון, מי השני, אז לכן מה שעושה לאחר מכן הוא רק לעמוד במחויבות שלו, ואז יוצא שפתרנו את הבעיה של ריבית. הפתרון הזה מאוד יכול לבוא בחשבון, גם בראש השנה של שתי משפחות, שאחד יש לו 3 ילדים, אחד 7 ילדים, וזה מ3 ילדים. אם הוא ישמור לאחר מכן, על השבע ילדים של השכן, בשביל שהוא שמר קודם על השלוש שלו, אז יוצא שם פורי הריבית. אז הפתרון שעכשיו אומרים, זה גם אתם לשם, שלפני שהחליטו מי הולכת ביום הראשון לבית כנסת להתפלל בראש השנה, ומי הולכת ביום השנייה להתפלל בראש השנה. מתחייבות ביניהם הדדית, שאנחנו מתחייבות בינינו, שתי השכנות, שכל אחד תשמור על הילדים שלה ביום אחד מראש השנה, כדי שהשנייה תיכל להתפלל, ואז הן כבר מחויבות לשמור כל אחד הילדים של השנייה באחד הימים.
לאחר מכן מחליטים טכנית שהיום הראשון זה הולך את זה שיש שלושה ילדים, ולאחר מכן הולך את זה שיש שבע ילדים. אז זה עושה שלא בשביל שהיא מחזירה לה, לאחר מכן היא שומרת על יותר ילדים. היא שומרת על ילדים כי היא כבר התחייבה עוד לפני שידעו שבכלל תהיה הלווה, אז היא כבר התחייבה לשמור על הילדים שלה. זאת אומרת, אם היה מצב שקודם כל הייתה שומרת על השבע, ואחרי זה היו שומרים על השלוש, אז זה עושה שלא הייתה בכלל מצב שלווה, הפוך. היא המלווה, היא קודם שומרת על השבע, לאחר מכן רק שומרים על השלוש שלה. אז ולכן, גם אם במקרה זה נהיה הפוך, זה לא בעיה של ריבית. אז בעצם, בכל המקומות שזה שייך הדבר הזה לעשות, שלפני שיודעים מי יהיה קודם, הגדול או הקטן, כבר מחויבים הדדית, אז גם במקרה שהגדול היה לאחר מכן, והקטן היה קודם, גם יהיה מותר, זה לא יהיה בעיה של ריבית. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.